גלנט בטירה ולנו אין תקרה, גלנט בטירה ולנו אין תקרה. אנחנו דורשים תקציב לדיור הציבורי מתקציב המדינה, בלי זה לא יהיה מספיק במלאי. בתקציב, זה שעומדים להעביר אותו בקרוב, תקציב דו-שנתי, יש אפס שקל לדיור הציבורי. ובעצם מורחים אותנו בעסקאות עם חברת עמידר, רוצים, יש כוונות כנראה להפריט את הדיור הציבורי. נכים, דורשים, דיור ציבורי. עוד שלטון, עולם שחתון. עוד שלטון, עולם. זה לא משנה מי אתה ומה אתה. זכותך לקורת גג, והמדינה מחויבת לספק את הקורת גג הזאת לכולם. לדיור ציבורי זה בדיוק הקורת גג שכולם צריכים.